אחרי בערך עשור בתפקידים של פיתוח, בעיקר עשיתי backend וניהלתי צוותי backend, ובאמת עשיתי לא מעט תהליכים בחברות בשנים האחרונות, כולל בברקס, שאליה בסופו של דבר הגעתי. וגם במסגרת התפקידים האלה יצא לי לראיין, אני חושבת, אולי אפילו מאות מועמדים ומועמדות ברעיונות טכניים, וצברתי ככה הרבה הגיגים, ואני אשמח לחלוק אותם איתכם היום. זהו. תודה עדי, כמו שאתם רואים בחרתי את הפרטנרית הכי נכונה להעביר לכם את הידע. אז כמה מילים באמת למה בחרנו לעשות את הוובינר הזה. אני מאוד אוהבת דאטה, אני מאוד אוהבת נתונים, לעשות אנליזה על נתונים, ובגיוס זה מאוד מאוד קל. אז בשנתיים האחרונות בברקס בעצם עשיתי ככה הרבה אנליזה על רעיונות של מועמדים ומועמדות שלנו, איפה מוקדי הצלחה, איפה אנחנו מצליחים, איפה הרעיונות שלנו עובדים טוב, איפה יש אחוזי הצלחה טובים, איפה יש לנו חוסר הצלחה, למה לא עוברים, כדי שבסופו של דבר גם צריך לזכור, זה אינטרס משותף לכולנו, אנחנו כחברה רוצים וכל חברה אחרת רוצה לסגור את התפקידים הפתוחים אצלה, אתם רוצים לקבל חוזים ולעבור את הרעיונות לקבל חוזים, זה אינטרס משותף ולכן אנחנו עושים את האנליזה הזאת, מה עובד לנו טוב ואיפה יש חוסר הצלחה, באמת מתוך האנליזה הזאת של שנתיים, שגם לחלקה באמת עדי הצטרפה אליי, ראיתי שני דברים, שתי סיבות עיקריות שמביאות לחוסר הצלחה ברעיונות. סיבה אחת זה הכנה לא נכונה לרעיונות, או אפילו לפעמים חוסר הכנה, זאת אומרת מועמדים ומועמדות שמגיעים אלינו בלי להתכונן בכלל. והסיבה השנייה היא חוסר תיאום ציפיות בין בעצם המראיין או מראיינת שלנו לבין מועמדים. דוגמה מאוד פשוטה למה זה חוסר תיאום ציפיות כזה שיכול לגמרי לגרום לחוסר הצלחה ברעיון, זה תחשבו שאתם מגיעים לרעיון קודינג, אתם לקראת רעיון קודינג, אתם נכנסים לחדר וככה אתם מאוד רוצים להראות את היכולות קידוד שלכם, כמה אתם בקוד נקי מסודר, אתם מאמינים בקלין קוד, זה מה שאתם רוצים להראות. באותו זמן לאותו חדר נכנס מראיין או מראיינת שבאים עם אג'נדה שונה לחלוטין, הם באים לאותו חדר לראות איך אתם מצליחים לפתור את הבעיה שהוא נותן. זאת אומרת, יש פה, אתם מגיעים עם משהו אחד שאתם רוצים להראות, מראיין מגיע עם משהו אחר שהוא רוצה לראות, יש פה חוסר תיאום ציפיות וזה לגמרי נפוץ כחוסר הצלחה ברעיונות. אז זה בעצם שתי סיבות, חוסר הכנה או אי הכנה בכלל, והחוסר תיאום ציפיות, ושימו לב, שני הדברים האלה בכלל לא קשורים לניסיון שלכם, ליכולות שלכם, לסקיל סט שלכם, זה שני דברים שבקלות אפשר למנוע ולתקן, וזאת למעשה הסיבה שאנחנו פה. אנחנו רוצים לדבר על איך מתכוננים נכון, איך מתנהלים תוך כדי רעיון נכון, כדי שלא יהיה חוסר תיאום ציפיות, ובאמת בעצם לנטרל את הרעשים האלה ולגרום להצלחה. אז אנחנו באמת נדבר על רעיונות קודינג, טיפה ניגע ברעיונות דיבאגינג שהם לא כל כך נפוצים בארץ אבל הם לפעמים חלק מרעיון קודינג ואצלנו זה גם רעיון נפרד, ונדבר על סיסטם דיזיין, זה בעיקר התכנים שלנו. אז קודינג אינטרוויו קודם כל צריך להבין מה החברה רוצה ללמוד עליכם. דבר ראשון שהחברה רוצה ללמוד עליכם זה האם אתם מצליחים לפתור את הבעיה שניתנה לכם ברעיון בעזרת קוד. זאת מטרה אחת ברעיון הזה. מטרה שנייה ברעיון הזה, שתי מטרות אחרונות, סליחה, קפץ לי. מטרה שנייה, זה איך הקוד שלכם נראה, באיזה רמה אתם שולטים בקוד שבחרתם לכתוב בו, באותה שפת קוד. ומטרה שלישית, לא פחות חשובה, זה איך אתם גם מצליחים לתקשר את הפתרון שלכם לצד שני, במקרה הזה זה המראיין שלכם או המראיינת שלכם, אבל בסופו של דבר מדמה איזושהי סיטואציה במקום עבודה, שבו אתם כותבים קוד ואתם גם צריכים להסביר את הפתרון לראש צוות שלכם, לפיר שלכם, לחבר צוות, חברת צוות, לפעמים למנהלי מוצר, סטייק הולדרים כמו דיזיין, כמו customer success, צריכים גם לדבר את הפתרון הזה ולא רק לעשות. אז עדי, ככה בכובע שלך כמישהו שעברה מספר רעיונות קודינג, בואי נדבר תחילה איך אנחנו מגיעים לרעיון הזה הכי מוכנים, מה השיעורי בית שלנו שם. אוקיי, קודם כל אני אגיד מהתהליכים שאני עשיתי, כן יש קצת שוני בין חברות שונות ומה הציפיות שלהם מרעיונות קוד.
ואיך אני אדע כזה, איך להתכוונן לסוג הרעיון? דבר ראשון שאני בדרך כלל אנסה לעשות, זה לדבר עם המגייסת. עכשיו, אני חושבת שזה איזשהו כלי שאנחנו ממש ממש יכולים לנצל לטובתנו, אבל הרבה מאיתנו לא מספיק עושים את זה, וזה אומר לבוא בתחילת התהליך למגייסת ולשאול מה הרעיון הזה הולך לכלול. עכשיו, זה יכול להיות שאלות של באיזה שפה אני יכולה לכתוב את הפתרון, זה יכול להיות מה סביבת עבודה שבסופו של דבר אני הולכת לכתוב בה, יכול להיות שייתנו לי לכתוב באדיטור שלי, אני אגיד בסוגריים נדיר שזה קורה, לרוב זה יהיה איזשהו אדיטור, נדבר על זה עוד שנייה, וזה יכול להיות שאלות של בדיוק מה שעכשיו טניה אמרה, מה תהיה הציפייה מרעיון כזה, או כל דבר אחר, שבעצם מה זה נותן לי? זה נותן לי לקבל איזשהו ידע לפני הרעיון, כדי טיפה להוריד אפילו בפני עצמי את רמת הסטרס של מה הולך לקרות בזמן הרעיון. חלק מהסיבה שאנחנו מגיעים גם לחוצים לרעיון, זה בדיוק זה, זה בדיוק הלחץ, שאני לא בדיוק יודעת מה הולך לקרות, ואז אני מבזבזת כמה דקות כזה בתחילת הרעיון, מי נגד מי והכל. אם אני אקבל את המידע הזה מראש, אני אשקיע את הזמן שלי בשלב ההכנה, בללמוד נגיד את סביבת העבודה שלי, בלחזור על דברים שאני יודעת שהולכים לקרות, וזה בהחלט משהו שאפשר להיעזר בו במגייסת. דבר שני, וזו נקודה שאני חושבת שהיא סופר חשובה, והיא אחד הדברים שבאמת מפרידים בין אנשים שעוברים ולא עוברים את הרעיונות, לפחות ממה שלי יצא לראיין, זה לבחור את שפת התכנות הנכונה. עכשיו, למה כתבנו פה את זה במרכאות? זה לא סתם. ממה שאני רואה, יש איזושהי קונספציה כזאת בקרב הרבה מפתחים, שלכתוב פייתון גורם לנו להצליח ברעיון. ואיפה אני רואה את זה? אני רואה שהרבה פעמים אנשים מגיעים לרעיון, מחליטים שהם כותבים בפייתון, אבל הם לא זוכרים סינטקס בכלל של פייתון, אבל יש להם איזשהו רעיון כזה בראש, שאם אני אכתוב בפייתון אני אעבור את הרעיון. אבל אנחנו רואים את זה המון פעמים, שאנשים פשוט נופלים ממש בנקודה הראשונה הזאת. אז מה השפה הנכונה? אז לפי דעתי דבר ראשון אני צריכה שפה שאני שולטת בה. ומה הכוונה שולטת בה? זה אומר שאני כותבת בה ביום יום. ואם לדוגמה כשאני עשיתי את התהליך בברקס, הגעתי אחרי תפקיד שבו הייתי ראש צוות ויצא לי פחות לכתוב קוד. אז בשלב ההכנה שלי, כשלמדתי לרעיונות, הייתי חייבת להתאמן על זה מאוד חזק. לחזור ולכתוב, ממש כמו שאני כותבת בכתב יד, ככה בשפה שבה בחרתי. עכשיו בוא נניח שאני יודעת שתי שפות מצוין, גם Java וגם Python נניח, אנחנו כן רואים איזושהי נטייה ממש קלה, אוקיי? של אנשים שבוחרים בשפות שהן פחות ורבוס, זאת אומרת אני צריכה פחות להקליד ופחות לכתוב, שזה באמת טיפה יותר קל לאנשים. אבל שוב, אם אני קודם כל אבחר את השפה שהכי נוח לי, זה הדבר הראשון, זה מספר אחת. דבר שני, אם אני יודעת את שתי השפות בצורה מצוינת, כדאי שאני אבחר במשהו שהוא באמת טיפה דורש ממני פחות כתיבה. ואיך באמת אני אתכונן, הדרך הכי קלאסית שנראה לי רוב האנשים משתמשים בה זה ליטקוד ודומיו, לאו דווקא ליטקוד, ובאמת גם כאן אפשר מאוד להיעזר במגייסת ולשאול איזה סוג של ליטקוד צריך. גם בליטקוד יש המון קטגוריות, מיליארד שאלות, ממש בקלות אפשר ללכת לאיבוד, אז גם כאן אפשר לנסות לקבל הכוונה, אפשר לנסות קצת להסתכל בגוגל, מה שואלים בחברות, מה סוג השאלות ששואלים בחברה שבה אני הולכת להתראיין, וטיפה אולי לנסות לכוון את עצמי ככה. אבל אני זוכרת שכשאני התראיינתי בתפקיד האחרון לברקס, אמרתי לעצמי, מה, עכשיו אני אשב ואשקיע ללמוד ליטקוד? זה הרגיש לי כאילו קצת בזבוז זמן. אמרתי, טוב, אחרי 10 שנים שאני, לא יודעת, מפתחת, עשיתי מערכות מתוחכמות, אני אלך עכשיו ואעשה שאלות סטייל לואו וורד כאלה? והתשובה היא כן. אני גם אגיד את הרציונל מאחורי זה. אני חושבת שכשאנחנו לומדים לתהליך רעיונות, זה לא משהו שאנחנו עושים כל יום, ולכן א' זה משהו שחייב להתכונן עליו, אבל דבר שני, אם תסתכלו על כזה value for time, נראה שללמוד באמת לרעיונות ולהגיע מוכנים לאיזושהי חברה שאני רוצה לעבוד בה, ובסופו של דבר לקבל את העבודה בגלל שבאמת למדתי לפני, זה אחד הדברים כנראה הכי טובים שאני יכולה לעשות עם הזמן שלי. אז לדעתי דרוש פה איזשהו שינוי מחשבה, לפחות שלי היה כשאני התראיינתי, שאמרתי כן, אני כן חושבת שצריך לבוא ולהשקיע וללמוד לרעיונות. כמה להשקיע, כמה להתקוד לעשות, אני לא חושבת שיש פה איזשהו מספר קסם כזה, זה גם מאוד תלוי בחברה, וזה גם כן משהו שאפשר לדבר לפני זה עם המגייסת. אני כן רואה שבחברות יותר קטנות, יותר סטארט-אפים פחות ישאלו סטייל להתקוד, בחברות יותר אמריקאיות, זה משהו שהוא מופיע המון, והרבה פעמים זה גם תהיה השאלה הראשונה בתהליך ארוך של רעיונות, והיא תהיה שאלה מסננת. אז ממש כדאי להשקיע בחלק הזה של ההכנה. מה תכלס כדאי לעשות? אז אני חושבת שהנקודה הנוספת שאנחנו רואים המון אנשים נופלים בה, היא כתיבה בלי אדיטור.
עכשיו, בכל החברות שהתראיינתי, חוץ ממקום אחד או שניים, בדרך כלל לא נותנים לנו להשתמש בסביבה שיש לנו מותקנת על המחשב, אלא אנחנו ניכנס לאיזשהו אתר, במקרה שאנחנו מראיינים בברקס אנחנו משתמשים בקוד סיגנל, אבל זה לא משנה, זה יכול להיות כל אדיטור אחר, שהוא לא ספציפית קוד אדיטור. זה מאוד מבאס, כי זה מבחינתנו קצת כמו לכתוב קוד על לוח, זה ממש ככה לפעמים מרגיש. נגיד קוד סיגנל הוא כן עוזר בדברים מאוד מאוד קטנים, נניח אם כתבתי משהו ממש קשקוש בלבוש, הוא כזה יסמן לי את זה באדום, אבל מעבר לזה הוא לא ישלים לי אימפורטים, הוא לא יעשה לי השלמה אוטומטית בעצם של שום דבר. אין לי דיבאגר, וכל הדברים האלה שהם כאילו מבחינתי ביום יום, כמו הדברים שכאילו הכי הכי קל לי לעבוד איתם, הם פשוט לא יהיו לי בזמן הרעיון. וכמה שזה מבאס, זה אחד הדברים שאנחנו רואים שאנשים הכי הרבה נופלים בהם ומבזבזים עליהם זמן. אז איך באמת כדאי ללמוד לזה? פשוט להתאמן על זה. אפשר לפתוח כזה איזשהו סתם אדיטור, לא של קוד ולכתוב, בליט קוד, גם זה פחות או יותר באותו סגנון האדיטור, אז זה גם כן יכול להיות מקום טוב להתאמן על זה, וזה משהו חייבים לעשות לפני, חייבים. במה להתמקד? אני כן רוצה לגעת בנקודה אחת שלדעתי היא מאוד מאוד עוזרת לפתור הרבה מאוד שאלות שאנחנו רואים, וזה קצת לחזור על מבנה נתונים. אנחנו נראה המון שאלות שאם אני רק אבחר את המבנה נתונים הנכון, השאלה סוג של תיפטר מעצמה, או לפחות רוב הטריק לכאורה בשאלה הוא בעצם המבנה נתונים שאותו אני אבחר. עכשיו, בהרבה הרבה מקרים התשובה הנכונה היא התשובה הפשוטה. הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שהם מאוד מנסים למצוא את הפתרון האופטימלי או משהו כזה, וממש מסתבכים, הולכים כאילו למחוזות של אלגוריתמים, שתיים, לא יודעת מה. הרבה פעמים זה לא המקרה. הרבה פעמים אנחנו דווקא כשנבחר את הדברים הפשוטים, נסביר לעצמנו שנייה למה זה המבנה הנתונים הנכון, אנחנו נראה שזה פשוט הולך לנו הרבה יותר בקלות. עכשיו, עוד שני נקודות שאני רוצה להזכיר בהכנה, וזה דברים שאני נפלתי בהם. הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים, וגם אני, שאני קוראת איזושהי שאלה, אני מחפשת כאילו את הטריק או את המבנה נתונים או משהו כזה, אני אומרת לעצמי, אוקיי, הבנתי את הפואנטה, ואני ממשיכה הלאה. למה אנחנו ננסה כן להגיע לפתרון מלא בשלב ההכנה? כי הרבה פעמים אנחנו נראה שאנחנו נופלים על דברים קטנים, כאילו על הדיטלס האלה, שהם בעצם מה שיבדילו בסופו של דבר עובר או לא עובר, ממש ככה. כי אנחנו הרבה פעמים נתקלים באנשים שהם נופלים בדיוק בשגיאת אינדקס הזאת, או במשהו כזה קטן ומעצבן. יכול להיות שאם אנחנו נתאמן על זה המון, אנחנו עדיין לא נצליח בזמן הרעיון, מלחץ או משהו כזה, אבל ככל שנעשה את זה יותר בשלב ההכנה, ונראה יותר מקרי קצה כאלה, נדע כבר יותר טוב מה לחפש בשלב הרעיון עצמו. ונקודה אחרונה בשלב ההכנה, אנחנו כן נידרש הרבה מאוד פעמים בשלב הרעיונות לכתוב טסטים. גם אם לא אמרו לי את זה בצורה מפורשת, כדאי מאוד שאני אשאל את השאלה הזאת, האם אני יכולה לכתוב טסטים כדי לבדוק את הקוד שלי, ולא לחכות שהמראיינת תשאל אותי, אוקיי, מה עם טסטים? זה כזה ייתן לי אקסטרה פוינטס, אבל לדוגמה בליט קוד, אני לא ראיתי בהרבה מקומות שהם נותנים אפשרות לכתוב טסטים, ואני חושבת שזה משהו שאנחנו לא מתאמנים עליו. אנחנו הרבה פעמים נראה מועמדים שהם מגיעים לכתוב טסטים, כל הקוד כזה יפה, השקיעו פונקציות וזה, מגיעים לכתיבת טסטים, זה כאילו איזשהו כאוס שלם, כאילו מתחילים להמציא כל מיני אובייקטים ולא ברור מה הטסט קייס פה ומה אנחנו מצפים שיקרה, עושים כל מיני לוגים מוזרים כאלה במקום אסרטים, וזה ממש ממש ניכר. אז אם אנחנו נשקיע עוד טיפה זמן בשלב ההכנה כדי באמת ללמוד שנייה איך נראה סינטקס של טסט, איך לכתוב טסט קייסים בצורה ברורה, אני חושבת שזה יכול לתת לנו איזשהו יתרון גם על פני מועמדים ומועמדות אחרים שלא עשו את ההכנה הזאת לפני. מעולה עדי, תודה רבה. פוינטרים מעולים ככה להכנה. עכשיו התכוננו בבית, לקחנו את זה לתשומת ליבנו, פתרנו ליד קוד, מה אנחנו עושים במהלך הרעיון עצמו כדי באמת להימנע מאותו מקרה של חוסר תיאום ציפיות בין מראיינים למועמדים. אז אנחנו נראה את זה כמעט בכל שקופית שאני אדבר עליה. הרבה מהרעיון זה תקשורת. ואם תחשבו על זה, זה גם מה שאנחנו עושים בעבודה, נכון? זאת אומרת, יש לי חברת צוות, אני עכשיו עובדת איתה על איזושהי משימה, כדאי מאוד שאנחנו נדבר לפני על מה אנחנו הולכות לעשות, לפני שאנחנו מתחילות לעשות את זה, ואני לא אקבל פתאום PR שהיא עבדה עליו 5 ימים, וזה בכלל לא מה שהתכוונתי שהיא תעשה, נכון? אז זה בדיוק אמור לדמות את זה.
אני רוצה בשלב הראשון לקרוא את השאלה, לראות שהבנתי אותה, ולראות שאני מבינה מה רוצים ממני. אני יכולה לספר על הרעיון קודינג שהיה לי בברקס, שבדיוק היום חשבתי עליו, כשחשבתי על הוובינר הזה, שפשוט פתרתי משהו אחר לגמרי. בזבזתי איזשהו 10 דקות, והמראיין לא ריחם עליי ולא אמר לי, שימי לב, את לא הבנת את זה נכון, והרצתי כזה את הטסטים, ופשוט הבנתי את זה לא נכון לחלוטין. אז אני חושבת שזו נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה לבוא ולעצור שנייה, לפני שאני רצה לכתוב, ולהגיד, אוקיי, הבנתי ככה וככה, האם זה באמת מה שצריך לעשות? אמ, זה נקודה אחת. נקודה שנייה היא להבין מה הציפייה, ואני קצת חוזרת למה שטניה אמרה בתחילת השיחה. יכול להיות שבחברה מסוימת שמים המון המון דגש על clean code, בסדר? יכול להיות שבחברה 2 שמים מאוד מאוד דגש על איזושהי אופטימיזציה מסוימת של זמן ריצה, אוקיי? יכול להיות שבכלל הציפייה מהרעיון, לדוגמה כמו שאצלנו בברקס, הצ'ק הראשון בעובר או לא עובר, זה האם סיימתי את כל השאלות ובדיקת נכונות. זה שלוש סוגים של ציפיות שפשוט מכוונים לגמרי אחרת את הרעיון. עכשיו, אם אני אבוא ואני אבין את זה מראש, יהיה לי הרבה יותר קל להתנהל במהלך הרעיון, וגם אני אתן עוד איזושהי דוגמה, הרבה פעמים ברעיונות קוד, זה סוג של שאלה מתגלגלת כזאת, אם אתם יודעים מה אני מתכוונת, כאילו יש שאלה, ועל בסיס השאלה הראשונה יש עוד שאלה, ואז עוד שאלה, והם באיזשהו שלב הפונקציות האלה אמורות איכשהו להתחבר. גם זה משהו שכדאי להבין בתחילת הרעיון. עכשיו, אם נגיד אני יודעת שיש לי 5 שאלות, ויש לי עוד רבע שעה, ונשארו לי עוד איזה 3 שאלות, זה נותן לי הרבה מידע, כן? זה נותן לי את האפשרות יותר לנהל את הזמנים שלי במהלך הרעיון, ולהבין יותר טוב מה אני צריכה לעשות בעצם. אחרי שהבנו את הדברים האלה, אני כן ארצה בכמה מילים לתאר את הפתרון. עכשיו, אני רוצה שנייה לשים את הכובע של המראיינת, בסדר? הרבה פעמים אני יושבת, ואני מסתכלת על אנשים כותבים קוד, ואין לי מושג מה הם עושים, ואני ממש ממש מנסה להבין, ואני יושבת ואני מנסה לקרוא קוד שמישהו אחר כותב, שזה גם, כשלעצמו זה קצת מוזר, כי ביום יום זה לא שאנחנו יושבים וכותבים קוד ומישהו מסתכל עלינו. אז anyway, הסיטואציה של הרעיון היא טיפה לא טבעית. ואם אין לי איזושהי הכוונה מסוימת בזמן הכתיבה של הקוד, מה המרואיין עכשיו מנסה לעשות, לפעמים יהיה לי ממש קשה אפילו לנסות ולעזור. לעומת זאת, אם בן אדם יגיד לי, עכשיו אני הולך לעשות ככה וככה, ואני אראה שזה כאילו ממש לא בכיוון, אני אוכל טיפה לכוון. או נניח אם בחרתם איזשהו מבנה נתונים מסוים, אני אוכל טיפה לאתגר את זה, אני אוכל לשאול, אוקיי, שנייה, למה דווקא המבנה נתונים הזה? אולי יש משהו אחר שיכול יותר להתאים. ואפילו השיחה הזאת, שהיא אמורה להיות מאוד מאוד קצרה, ממש בתחילת הרעיון, היא יכולה ממש לעזור לי להבין האם אני בכיוון או לא, וגם מראה למראיינת, אוקיי, יש פה איזושהי חשיבה על טרייד-אופים, לא סתם ככה רצתי לפתרון. אז כמו שאמרתי, mind the time, למה זה חשוב? אני חושבת שרוב הרעיונות שעשיתי בשנה האחרונה בברקס, שאנשים לא עברו, הרבה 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 מהם, יצאתי בתחושה שלו לבן אדם היה עוד רבע שעה, הוא היה פותר את הבעיה. עכשיו, רבע שעה זה המון מתוך רעיון של שעה, אוקיי? אז אני לא אומרת שצריך עכשיו לרוץ בריצת עמוק וזה, אבל צריך מאוד מאוד לשים לב לזה ולנסות לא להיתקע, לנסות שזה יהיה זורם, ולכן גם אמרתי, בשלב ההכנה, חייבים שהשפה תהיה זורמת, כי אם עכשיו אני אצטרך לפתוח גוגל על כל פונקציה וזה, יהיה לי מאוד מאוד קשה להתקדם. כמה מילים לגבי פתרון אופטימלי. אז הרבה פעמים אנחנו כן נרצה להגיע לפתרון אופטימלי, אבל השאלה היא גם אופטימלי למה? זאת אומרת, האם אנחנו נרצה זמן ריצה אופטימלי, האם אנחנו נרצה זיכרון אופטימלי, האם אנחנו נרצה, לא יודעת, משהו אחר. אז זה גם כן משהו שחשוב לשאול בתחילת הרעיון. ואחרי שחשבתי, מה שאני תמיד כאילו ממליצה לאנשים לעשות, זה להתחיל, גם בזמן הרעיון אני אומרת את זה, להתחיל מהדבר הכי פשוט ועובד. בואו נסמן שנייה צ'ק על זה שזה עובד. אחרי זה ננסה לשפר וננסה להבין באמת האם יש דרך טובה יותר לפתור את הבעיה. זה נותן לי שני דברים, זה נותן לי גם לפתור את הבעיה, שזה בעצם מה שאנחנו באים לבדוק, וזה גם נותן לי איזושהי כאילו חשיבה מובנית כזאתי, אוקיי, כתבתי קוד, מה לוקח לי הכי הרבה זמן, החלק הזה, אולי אפשר לייעל את זה. זאת אומרת, לפעמים שאני פורקת את זה לשלבים, יותר קל לי להגיע לפתרון האופטימלי. ואנחנו גם רואים המון אנשים נתקעים, כי הם רוצים להגיע לפתרון האופטימלי, נתקעים, חושבים איזה 20 דקות, שוב, מתוך רעיון של שעה, על מה הפתרון האופטימלי, ובסוף לא מגיעים לכלום. עוד משהו חשוב הוא כן לחשוב על מקרה קצה. שוב, לא ישר הייתי מתחילה מהם, אולי הייתי משאירה אותם לסוף, אבל זה בהחלט משהו שחשוב לשים לב.
וגם כשאני אבוא לכתוב טסטים, גם אם נתנו לי טסטים, בחלק מהחברות כן נותנים טסטים מראש למה שמצופה שיקרה בקוד, אבל אם נתנו ואם לא, אני יכולה להשתמש בטסטים כדי לבדוק את המקרה קצה האלה שחשבתי עליהם בזמן הכתיבה של הקוד. לדעתי, האישית, עדיף להגיד, יש פה איזשהו מקרה קצה שאני אטפל בו בסוף, ואפילו לכתוב אותו באיזשהו הערה או באיזשהו to do או משהו כזה, מאשר להיתקע דווקא על ה-edge cases. אפשר בהחלט להשאיר את זה לסוף, כל עוד אני מתקשרת את זה, הנה שמתי לב, יש פה מקרה קצה, נטפל בהם. והנקודה האחרונה היא, שוב, נקודה שאנחנו רואים אותה הרבה, ואני כן רוצה להגיד שאנחנו לא מצפים שהקוד יעבוד על הלחיצה הראשונה על הרן. אין ציפייה כזאת. זה כמו שאני אכתוב המון המון קוד ואני אצפה שתוך שנייה בריצה הראשונה זה יתקמפל. נכון? אנחנו יודעים שזה לא יקרה. וזה בסדר גמור. אין ציפייה כזאת. זה בסדר גמור שאני אלחץ על הרן ואני אראה מלא ארורים ואני אתחיל לתקן אותם. ולהפך, זה אפילו נותן איזושהי הזדמנות למראיינת לראות עוד איזושהי יכולת שיש לי בעצם. אני יודעת לדבג. עכשיו, בהרבה פעמים אין דיבאגר. זה מאוד מבאס. אבל אני כן יכולה לעשות הדפסות, או לעשות, לא יודעת, כל מה שאפשר גם לתקשר את זה עם המראיינת, כן? אין לי דיבאגר, אולי אני אשים פה פרינט או משהו כזה, כדי לנסות לפתור את הבעיה. אם עשיתי את זה וצלחתי את הבאג, זה אפילו יכול לתת לי אקסטרה פוינטס להנה, איך אני יודעת גם להתמודד עם באגים. מה שממש יוביל אותנו עוד שנייה לדבר על דיבאגינג. נכון, דיבאגינג הוא לא רעיון כל כך נפוץ בתעשייה, אני יודעת אנחנו עושים את זה ועוד כמה חברות בודדות, אבל דיבאגינג הוא חשוב גם לדבר במקרה ונתקלים בסיטואציות האלה גם בתוך רעיון קודינג, אז ממש ניקח 2 דקות על דיבאגינג לפני שנגיע לסיסטם דיזיין. עדי, קודם כל רעיון דיבאגינג, מהו? אוקיי, אז באמת אין את זה בהרבה חברות. אני כן אגיד איך זה נראה. בדרך כלל אנחנו נקבל איזשהו קוד בייס עם באגים, כמו כל הקוד בייסים בעולם, ונקבל טסטים שלא עובדים. אנחנו נצטרך לתקן את הקוד כדי שהטסטים יעברו. סוג של רעיון כזה. הרבה פעמים כן ניתנו לנו ברעיון כזה להשתמש ב-IDE שלנו, או באיזשהו IDE שיש בו דיבאגינג, שיש בו ברייק פוינטים וכל מה שאנחנו מכירים, וזה באמת ההכנה לדעתי הכמעט יחידה שיש להתכונן לרעיון כזה. בכלל אולי מילה על הכנה לרעיונות, מאוד כדאי להשקיע את הזמן בהכנה במה שאנחנו לא רגילים לעשות ביום יום. בגלל שדיבאגינג הוא כאילו כמו second nature בשבילנו כמפתחים, אז אני לא חושבת שיש פה יותר מדי מה להשקיע. זאת אומרת, אם אני ביום יום רגילה לכתוב קוד, אני רגילה לדבג, אני רגילה להשתמש בדיבאגר, זה פחות או יותר מה שצריך בשביל ההכנה. במהלך הרעיון עצמו אנחנו רואים המון אנשים שהם עושים שוב פעם סוג של ריצת אמוק ומנסים לפתור את הבאגים. שזה אולי סבבה, אבל בוא נחשוב שנייה מה המטרה שלנו. אנחנו בעצם מדמים סוג של מקרה שאני נגיד on call או משהו כזה, ופתאום יש לי באג ואני צריכה למצוא את הבאג ולפתור אותו. עכשיו נניח ופתרתי את הבאג הספציפי בנקודה הזאת והטסט שלי עובר, אבל יכול להיות ששברתי בדרך עוד 5 דברים שהם לא מכוסים בטסטים, אנחנו מבינים את הסכנה כאן, כן? אז במקום ללכת וישר לפתור את הבאג, אנחנו ננסה לקחת כמה דקות ולקרוא את הקוד, ולהבין מה הדבר הזה עושה. ולמה זה כל כך חשוב? כי בסופו של דבר, גם בעולם האמיתי, כשעכשיו אני אבוא לתקן באג של כמובן מישהו אחר כתב ולא אני מהצוות, אני לא רוצה לשבור דברים, אני רוצה להבין מה הייתה כוונת המשורר, ולנסות לתקן באמת את הבאג. נקודה שנייה שרציתי לדבר עליה כאן, היא שלדעתי, האישית, שוב זה די אינדיבידואלי, אבל לדעתי זה סוג של קצת נקודות במתנה כזה, כי שוב זה משהו שאנחנו מאוד מאוד רגילים לעשות ביום יום, ואם נשפר את הקוד אפילו קצת, זה ממש יכול לתת לנו כזה אקסטרה פוינטס, ואם נחשוב על זה, זה בדיוק אותו דבר כמו לעבוד בצוות, וקיבלתי איזשהו באג לפתור, ולא רק שפתרתי, אלא גם טיפ-טיפה שיפרתי את הקוד, נניח לא יודעת מה, הוספתי עוד טסט, תרמתי לקריאות, כתבתי איזושהי דוקומנטציה, לא יודעת מה, פתחתי ג'ירה טיקט כי יש לי טק דאט, או כל דבר שיכול להראות על זה שבאמת אני יכולה לא רק ספציפית לבוא ולהיות הפועלת לכאורה שמתקנת את הטסט, מתקנת את הבאג, אלא גם באמת אכפת לי ובאמת עשיתי כאילו את האקסטרה מייל לכתוב קוד טוב יותר. שוב, זה לא רעיון הכי נפוץ, אבל הוא כן א' קיים בחברות, וב' יכולות דיבאגינג זה כן משהו שאנחנו הרבה פעמים נידרש עליו ברעיונות קודינג שהם נפוצים בהרבה הרבה הרבה מאוד חברות. מעולה, עדי, הגענו לסיסטם דיזיין. סיסטם דיזיין
אני כמגייסת מוצאת את עצמי מכינה הכי הרבה לשלב הזה, הכי הרבה שולחת לינקים להכנה, אם זה וידאוים, אם זה פודקאסטים על איך בונים ארכיטקטורה, ובכל זאת אני מרגישה שזה הרעיון שאחרי זה כשאני עושה פידבק עם המועמדים שלנו איך היה לכם בתהליך הרעיונות, אז הם תמיד יגידו לי לגבי סיסטם דיזיין, אני לא יודעת, אני לא יודע, נראה לי שהלכתי לאיבוד, לא ידעתי אם זה מה שרציתם לשמוע, אז פה אני חושבת שיש לנו הרבה מה להגיד, וגם את עדי מובילה אצלנו את הרעיונות של סיסטם דיזיין, וראית לא מעט כאלה. לפני שנגיע לרעיון עצמו, שיעורי בית, אני מרגישה שפה יש לעשות הרבה שיעורי בית, ואז מגיעים הכי מוכנים. בואו נדבר רגע מה עושים לפני שנצלול לרעיון עצמו. למה להתכונן בכלל, איך אני יכולה להתכונן, מה עושים לפני סיסטם דיזיין, ורק אני אגיד, סיסטם דיזיין זה שם של רעיון שמקובל בחברות נגיד אמריקאיות, תקראו לזה סיסטם דיזיין, אבל בחברות אחרות זה יכול להיות רעיון ארכיטקטורה, רעיון, לא יודעת, רעיון, וכשהוא נגיד להציג ארכיטקטורה של מוצר שהכרתם, זה הכל אותו דבר, אנחנו קוראים לזה סיסטם דיזיין וגם הרבה חברות, אז בואי נדבר על זה, מה עושים? אוקיי. קודם כל, אני חייבת גילוי נאות, שזה הרעיון שלדעתי הוא, אני לא אגיד היחיד שחשוב, אבל הרעיון הכי חשוב וגם בעיניי הכי מעניין, ויש בו הכי הרבה בשר, נקרא לזה ככה, אוקיי? למה מאוד חשוב להתכונן אליו? שתי סיבות. דבר ראשון, שוב, זה לא משהו שכנראה אני רגילה לעשות ביום יום. זאת אומרת, אחוז הרבה יותר גדול מהזמן שלי כמפתחת, אני מפתחת, ואחוז יותר קטן מהזמן שלי אני מתכננת מערכות וכותבת דיזיין דוקס ועושה דיזיין מיטינגס. אז דבר ראשון, ככל שאני פחות עושה את זה ביום יום, ככה אני צריכה יותר להתכונן על זה. זה דבר ראשון. דבר שני, וזה מהצד השני, מהצד של החברה, הרבה חברות, כולל ברקס, שמים המון המון דגש על סיסטם דיזיין, והרבה פעמים זה ממש יקבע את ה-level שלנו כשאנחנו נקבל חוזה, אוקיי? למה? בעצם זה יראה לנו את סוג הידע הייחודי שאתם בעצם מביאים לחברה, ואני חושבת שהנתון הזה, זה שזה בסופו של דבר מה שקובע את ה-level שלנו, ונגזר מזה כמובן עוד הרבה דברים, זו סיבה כבר מצוינת ממש ממש לקחת את הרעיון הזה ברצינות. למה אנשים הולכים לאיבוד? אז אני חושבת שדבר ראשון, הרעיון הזה הוא רעיון הרבה יותר פתוח. זה רעיון שהוא הרבה יותר דיון, וזה גם חלק מהסיבה שאני יותר אוהבת אותו. לרוב אנחנו לא נידרש לכתוב בו ממש קוד, אולי נכתוב פסאודו קוד כדי להסביר איזושהי לוגיקה מסוימת שאני רוצה לדבר עליה, אבל לרוב אני אתאר איזושהי ארכיטקטורה, לרוב יהיה מעורב איזה ציור של קוביות וחצים, וזה סוג הדברים שאני בדרך כלל אדרש עליהם, זאת אומרת, זה לא עכשיו רעיון קידוד. ולכן ההכנה פה היא טיפה שונה, זאת אומרת, אני לא אשב עכשיו מול איזשהו מחשב ואני אתחיל, לא יודעת, לכתוב קוד, אלא אני צריכה באמת לשבת ולעשות הרבה עבודה של שיעורי בית עם עצמי כזה. ובדבר הכי ראשון שאני חושבת שכדאי לעשות, זה קודם כל להבין איפה אני עומדת. זאת אומרת, האם ראיתי הרבה ארכיטקטורות בחיים, וזה משהו שאני ככה שוחה בו, ואני מדברת את השפה הזאת ביום יום, או לא? ואם לא, מאוד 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 כדאי לי, אפילו ברמת ללמוד את המונחים הטכניים, של הדברים שאני רוצה לדבר עליהם. מה זה תהליכים סינכרוניים, מה זה תהליכים אסינכרוניים, מה זה דאטאבייסים, מה זה API'ים, הרשימה היא ארוכה, אני לא רוצה ספציפית להיכנס לנושאים, אבל אני חושבת שכן מאוד מאוד כדאי להתאמן ולדעת טיפה את השפה הזאת, אוקיי? ואנחנו נראה הרבה פעמים, מועמדים נורא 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 רוצים להסביר איזשהו משהו שהוא באמת נפתר במילה, אבל פשוט לא מכירים את המילה הזאת, ואז נהיה כזה סבטוחה שלמה. אז אני חושבת שכן מאוד מאוד כדאי לבוא ולקרוא ולראות כמה שיותר דברים. אנחנו כן יכולות בסוף, אם אתם תרצו, לשלוח כזה רשימה של ספרים מומלצים, או של יוטיובים שאפשר לצפות בהם. הדברים הם די חוזרים על עצמם, זאת אומרת, זה לא שיש איזשהו משהו אחד שאם אני אצפה בו זהו, זה יפתור את הכל, אבל הכנה פה היא כן לדעתי מאוד מאוד חשובה. מה אני ארצה לחסות בסשן כזה של הכנה? אז קודם כל את הבייסיקס. הדברים שדיברתי עליהם לפני שנייה, הם בטוח יהיו, אוקיי? בטוח אנחנו נגיע לשלב שנדבר על דאטאבייסים. סיכוי טוב מאוד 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 שאנחנו נדבר על איזשהו סרבר קליינט ארכיטקטורה כזאת. כנראה מאוד שנדבר על API, כנראה מאוד שנדבר על סקייל. זאת אומרת, זה לא יהיו דברים מונפצים, כן? עכשיו, עוד משהו שאני חושבת שיכול לעזור, זה טיפ-טיפה להשקיע מחשבה על מה החברה שבה אני מתראיינת, כי הרבה פעמים הנושא
של הרעיון יהיה קשור למה שהחברה עושה. וזה משהו שראיתי אותו בכמעט כל התהליכים שעשיתי בשנים האחרונות. זאת אומרת, אם אני מתראיינת בחברה, נניח בברקס, שהיא חברה שמתעסקת בפינטק, כדאי מאוד שאני אנסה טיפ-טיפה להבין את עולם הבעיה של פינטק. הרבה פעמים לחברות יש בלוגים טכנולוגיים, כמו שיש לדוגמה לברקס, שמסבירים ממש את הארכיטקטורה של מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים ומה האתגרים הטכניים שאיתם אנחנו מתמודדים. כל הדברים האלה יכולים ממש לתת לי איזשהו יתרון, שאני אבוא עכשיו לדבר על הבעיה שיציגו לי וכבר יהיה לי איזשהו מושג. ועוד תרגיל שאני חושבת שהוא ממש מעולה, זה פשוט לקחת איזשהו מערכת שאנחנו מכירים, רצוי משהו שאני כזה משתמשת בו הרבה ביום יום, איזושהי אפליקציה שיש לי בטלפון או איזשהו אתר או משהו כזה, ממש לנסות לחשוב עם עצמי, לקחת דף ועט ולהתחיל לשרטט איך לדעתי הדבר הזה עובד. זה מזכיר לי שיום אחד נסעתי עם הבן שלי באוטו והוא אמר לי, אבל איך ווייז יודעת שיש פקק? זאת שאלה מדהימה, וזה לדעתי בדיוק מסוג הדברים שאנחנו נרצה לעשות בשלב ההכנה, לבוא ולחשוב איך אנחנו יודעים איך ווייז יודעת שיש פקק לדוגמה. אבל באמת, לנסות ממש לשרטט את הארכיטקטורה, ואחרי שעשיתי את זה, רוב החברות מפרסמות שוב או בלוגים טכנולוגיים, או יוטיוב, או שהמידע הזה קיים, איך בפועל פותרים את הבעיות האלה. אני חושבת שזה גם בלי קשר יכול להיות מעניין לראות כל מיני סוגים של ארכיטקטורות בכל מיני סוגים של בעיות. אני יכולה לתת עוד איזושהי אנקדוטה קטנטנה, שבסוף הרעיון סיסטם דיזיין שלי בברקס, הייתי ממש מאוכזבת, כאילו אמרתי למראיין שהוא היה בסוף הראש צוות שלי, אמרתי לו, רגע, אבל בכלל לא דיברנו על סקייל, כאילו, וממש חיכיתי שהוא יגיד לי כזה, אוקיי, עכשיו קחי את הבעיה אותי ותממשי אותה למיליארדי משתמשים. זה לא הגיע, כי בברקס באופן ספציפי, נגיד, אנחנו שמים המון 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 דגש בפינטק על נכונות של מידע ועל דברים כאלה, ולפעמים זה יכול לתת לנו כזה איזשהו כיוונון איזה סוג של דברים כנראה אני אתקל בהם בסיסטם דיזיין, אבל לא חובה. כאילו בחברות מסוימות גם יכולים סתם להגיד לי, תממשי איזשהו פיצ'ר לא יודעת מה, מלינקדאין, סתם. יכול גם לקרות. מגניב. יופי, עכשיו עדי לכובע שאת הכי אוהבת כמראיינת רעיונות סיסטם דיזיין, עשינו את ההכנה שלנו, אנחנו מגיעים לרעיון, שוב מה אנחנו עושים כדי למקד את עצמנו שם, מה אנחנו עושות כדי לתאם תיאום ציפיות עם המראיין או מראיינת, איך להתנהל נכון. אז קודם כל, רעיון סיסטם דיזיין הוא קצת כמו דיזיין מיטינג, אוקיי? שוב, אם אני עושה כל היום דיזיין מיטינגס, מדהים, כנראה שאני אצטרך להתכונן פחות, אבל אם לא, מאוד כדאי לחשוב על זה בצורה הזאת. עכשיו בעצם אני באה, מבקשים ממני לממש איזשהו פיצ'ר מתוך מערכת, או לפעמים גם השאלה יכולה להיות מנוסחת בצורה עוד יותר פתוחה, כזה עוד יותר נותנת לי מקום, כמו תבחרי איזשהו פיצ'ר שאת רוצה באפליקציה X, ובואי נחשוב איך לממש אותה. ואז אני אנסה לחשוב, אוקיי, מה הדברים הכי חשובים? אם נגיד ייתנו לי, לא יודעת מה, לממש איזושהי אפליקציה של נגיד סושיאל מדיה, סתם לדוגמה, יכולים לבקש ממני לחשוב איך מממשים את הפיד, סתם לדוגמה, אוקיי? זה סוג השאלות. ואז דבר ראשון אני אנסה להבין, שוב כמו שדיברנו ברעיונות הקודמים, מה הציפייה. האם הציפייה היא שאני אבוא ואני אעשה סוג של נפנופי ידיים, או שרוצים שאני ממש אכנס לדיטלס, אוקיי? אז זה יכול להיות דיטלס ברמת ואגב, זה לא חייב להיות גם ציפיות מראש, זה יכול להיות בכל שלב. זאת אומרת, התחלתי לצייר ריבועים, והגעתי לשלב של הסרוויס, אני יכולה לשאול שאלה ממש טובה, כמו נגיד, לכמה דיטלס את רוצה שניכנס? האם את רוצה שממש נתאר מה הסרוויס הזה עושה, או שקודם כל נתאר את הממשקים שלו עם הסרוויסים האחרים, סתם לדוגמה. אוקיי? והרבה פעמים אנחנו רואים את שתי הקצוות, שהן שתיהן לא עונות על הציפיות. הרבה פעמים אנחנו נראה או אנשים שמדברים ממש בנפנופי ידיים, וברגע שאנחנו שואלים טיפ-טיפה שאלת עומק, הם הולכים לאיבוד, או הצד השני, אנשים שהם יותר מדי בדיטלס, והם לא מספיקים לראות את התמונה הגדולה, כן? הם ממש ממש נצמדים לאיזשהו פרט ספציפי מאוד במימוש, ולא מספיקים לדבר על החלקים החשובים. אני חושבת שזה גם הרעיון שבו הציפייה ממועמדים להובלה של הרעיון, זה הדבר בעצם המרכזי כאן. אנחנו בעצם נרצה לראות ממש ממש הובלה של הרעיון, ומה זה הובלה? אני יכולה לדבר על מיליון דברים כשאני מדברת על מערכת. אני יכולה להסתכל על, לא יודעת מה, security aspects, נכון? אני יכולה להסתכל על scale, יש לי כאילו המון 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 דברים לדבר עליהם. אז אנחנו נרצה לראות שהמועמדים גם לוקחים את הרעיון למקום המעניין, ומפרידים את העיקר מהטפל, ובאמת מתחילים מלדבר על הדברים הכי חשובים. עכשיו בתכלס,
יכול להיות שמעניין אותי כמראיינת משהו מאוד ספציפי, אז שוב, כדאי, במיוחד בהתחלה, נדבר על זה עוד שנייה, לעשות סוג של צ'קליקס כזה, של כל הדברים שמעניין אותי לדבר עליהם. ממש כל ה-requirements שלי מהמערכת. זה יכול להיות דרישות פונקציונליות, זאת אומרת, זה צריך לעשות 1, 2, 3, זה יכול להיות דרישות מבחינת סקייל, ופה באמת צריך להשתמש במראיינת ולשאול את השאלות האלה. כמה בקשות צפויות לי? כמה יוזרים אני מצפה לתמוך במערכת? דברים מהסגנון הזה. ויש דברים שאני מצפה שהמועמדים יבינו לבד. נניח אם אנחנו מדברים על פינטק, כנראה שהאמינות של המידע שלי היא מאוד מאוד חשובה, כי אנחנו מדברים בסופו של דבר על דברים פיננסיים. בסדר? אז זה כן משהו שאני ממליצה לעשות, זה לעשות סוג של צ'קליסט כזה, של כל הדברים שמעניין אותי לדבר עליהם, ואז להתחיל ללכת אחד אחד. הרבה הרבה אנשים אני רואה שזה מאוד עוזר להם לעשות את זה כזה, קודם כל מאוד מאוד בגדול, הנה הארכיטקטורה, הנה הסרוויסים, הנה הדאטאבייס, הנה הלואוד בלנסר, לא משנה מה, ואז לעשות זום אין לתוך כל אחד מהחלקים הרלוונטיים. וגם כאן מאוד מאוד כדאי לתקשר ולשאול, אוקיי, עכשיו אני הולכת לעשות זום אין על זה, האם זה באמת הדבר שאת רוצה כרגע לשמוע? משהו שמאוד מאוד מאוד נחמד בסיסטם דיזיין אינטרוויו, זה שזה נותן לי המון מקום לדבר על, על מה שאני יותר יודעת, אוקיי? עכשיו, פה צריך מאוד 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 להיזהר. מצד אחד, אני רוצה להפגין את הידע שלי. אם אתם תשימו לב בתהליך הרעיונות, לפחות בברקס ובעוד המון חברות שהתראיינתי בהן, אין שום שלב שבו אני מתארת מה עשיתי כל הקריירה, איפה למדתי, איפה נולדתי, איפה גדלתי, לא יודעת מה. אין את זה. זאת אומרת, המקום שלי לבוא ולהביא את עצמי, הוא יהיה בדיוק ברעיון מסוג הזה, שהוא רעיון שיכול להיות מאוד שונה בין מועמדים שונים, בניגוד נגיד לרעיון קודינג, שרוב הרעיונות יראו בצורה דומה. אז מצד אחד אני מאוד רוצה לבוא ולהפגין את הידע שלי, ולהראות באמת, הנה, כאילו עבדתי כמה שנים, ראיתי ארכיטקטורות, עשיתי דברים. מצד שני, אנחנו כן רואים המון המון אנשים שמנסים לקחת את מה שהם יודעים ולהלביש על הבעיה. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה המון המון המון, אני אתן דוגמה הכי בסיסית, אנשים שעבדו ב-No MySQL, לא משנה איזה שאלה ישאלו אותם, הם ינסו להלביש את זה על זה. עכשיו, יכול להיות שבאמת אפשר לעשות את זה, אבל זה לא יהיה הדבר הנכון. אז הרבה יותר עדיף לבוא ולהגיד, תכלס עבדתי יותר עם NoMySQL, פה אני רואה שהדבר הנכון יותר הוא כן דאטאבייס שהוא SQL, יש לי קצת פחות ניסיון בזה, אבל אני מרגישה שזה הדבר היותר נכון לבעיה. משפט כזה ייתן לי הרבה יותר נקודות מאשר לנסות שוב להלביש את הפתרון על הבעיה. וזה, וזה גם עוד משהו שאני חושבת שאנחנו יכולים ללמוד אותו מראש, זאת אומרת אנחנו יכולים לדעת מראש שהדיון באיזשהו שלב שוב יגיע לדאטאבייסים, יגיע ל-APIs, ואני יכולה לחשוב על הדברים האלה וטיפ טיפה ללמוד אותם מראש גם אם לא יצא לי לעבוד בזה. מאוד מאוד מהר אנחנו נגיע ברעיונות סיסטם דיזיין לאזורים שהמועמדים לא מכירים, וזה בסדר גמור, כאילו אין שום ציפייה שנכיר את הכל, זה ממש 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 סבבה. וזה ממש סבבה לבוא ולהגיד, תכלס, אין לי ניסיון בזה, יכול להיות שאפשר לעשות ככה וככה ולנסות כזה להעלות רעיונות. זה אחלה בונוס פוינטס. עוד נקודה שרשמנו כאן, שאני חושבת שהיא נכונה לגבי כל הרעיונות, אבל לרעיונות סיסטם דיזיין במיוחד, זה לא לנסות to over engineer, לא לנסות להמציא את הגלגל. הרבה פעמים התשובה הנכונה היא התשובה הכי הכי פשוטה. Keep it simple זה הרבה יותר טוב מאשר over engineer. הרבה פעמים שאנחנו נקרא בסוף את הסיכום רעיון, התשובה, זה יהיה כזה, הרעיון לא עבר כי זה היה too complicated, מיליון סרוויסים, מיליון דאטאבייסים, לא ברור מה הולך לאן, ובאמת אין בזה צורך. אוקיי, עוד דברים שאני חושבת שהם מאוד עוזרים, זה כן לכתוב איזשהו מסמך, וכן לעבוד על המסמך תוך כדי הרעיון. מצד שני, אנחנו גם הרבה פעמים רואים אנשים שהם כל כך נתקעים על זה שהחצים יהיו מיושרים וזה לא הפואנטה ברעיון, ולא צריך לבזבז על זה זמן. זה מה שאני רואה כל הזמן, שאנשים הם מאוד קשה להם, שבעין זה לא נקי ולא מסודר וזה, זה כן צריך להיות מספיק ברור. אני גם אומרת את זה ברעיון, שהציפייה היא לכתוב איזשהו דיזיין דוק נקרא לזה ככה, שאחרי זה אני מביאה את זה למישהו אחר בצוות, והוא יכול ללכת ולממש. זה כזה רמת הדיטלס שאנחנו נרצה. מצד שני, זה לא צריך להיות עכשיו רעיון על גוגל דרו, כאילו זה לא הפואנטה. אבל כן, זה כן עוזר שיש לי כזה כבר את הכל כתוב, את הכל מצויר, עוד משהו זה שאם נגיד החלטתי לוותר על איזשהו קומפוננטה או שעדכנתי את הארכיטקטורה תוך כדי השיחה, למחוק את זה ולהשאיר את זה נקי, כי גם בסוף הרעיון, נגיד שאני בסוף מסכמת את הרעיון בכתב, אני כן מסתכלת על זה ורואה, ומאוד חשוב שזה יהיה ברור, כן?
אנחנו כן נרצה לראות שאנשים הם כן נכנסים לדיטלס, ושוב, לא נשארים ברמת נפנופי הידיים, וזה מאוד כדאי שאתם תביאו את זה, אוקיי? איפה אנחנו נראה את זה הרבה? אני שוב אתן דוגמה על דאטאבייסים, כי זה הכי קל לדבר על זה. נגיד כתבתי איזשהו דאטאבייס, כן כדאי שהמועמדת תהיה זאתי שתגיד, בחרתי בדאטאבייס ככה וככה, ולא בדאטאבייס ככה וככה, בגלל שאחת, שתיים, שלוש. עכשיו, יכול להיות ששתי דאטאבייסים פותרים את הבעיה, אז אני אציג, היתרונות של זה הם ככה, לעומת החסרונות שהם ככה, אוקיי? בחרתי בזה ככה וככה. אני כן יכולה לבוא ולהגיד, יהיו בדאטאבייס הזה טבלאות כאלה וכאלה, יהיו עמודות כאלה וכאלה. ואני יכולה לשאול, כמה רמת פרטים את רוצה שאני אכנס? את רוצה שממש אני אתאר את הטבלה? כשמועמדים אומרים לי את זה, זה גורם לי להרגיש הרבה יותר שהם יודעים על מה הם מדברים, מאשר שאומרים, יהיה דאטאבייס. נקודה אחרונה שאני חושבת שהיא מאוד חשובה, במיוחד בסיסטם דיזיין, זה כל הזמן לחשוב על edge cases. המון המון פעמים אנחנו נראה אנשים עושים את ה-happy path, וזהו. וזה ממש מבאס שאני צריכה לבוא ולהגיד, אוקיי, מה קורה אם נפל החשמל? אני לא רוצה להגיע למצב שאני צריכה לשאול את זה, כן? אני רוצה שזה יהיה איזשהו דיון, שוב, שהמועמדים הם אלה שמובילים אותו, כי בסופו של דבר, גם בעבודה, ביום-יום, אני ארצה שאני עושה איזשהו design review למישהו מהצוות שלי, או שהוא עושה לי, לא משנה, כן? שהדברים האלה, נחשוב על הבעיות האלה מראש, ולא נגיע אליהם רק כשהדברים כבר בפרודקשן. אז זה בעצם ממש בא לדמות את זה. זה יכול להיות שגיאות בשרת, יכול להיות שגיאות בקליינט, יכול להיות אלף ואחת דברים. כן כדאי להגיד כמה מקרי קצה, ולהגיד איך אני פותרת אותם. אולי לא צריך להיכנס עכשיו לכל דבר, אבל הרבה פעמים המקרי קצה יכוונו אותנו לארכיטקטורה הנכונה. וזו נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה. הרבה אנשים מגיעים למקרי קצה, ואז הם מבינים, שנייה, זה לא מספיק טוב. ואז הם מוסיפים את הדברים שבאמת אנחנו מצפים לראות בדיזיין. עדי, אני רוצה להקשות עלייך, סליחה, באיזושהי נקודה שאמרת, ואני רוצה לחזור עליה. את אמרת, לפעמים אני לא יודעת, או אני לא יודע על איזשהו נושא מספיק, Mhm. וזה קורה, וזה הגיוני, נכון, אנחנו לא יכולים לדעת הכל, אבל את אמרת איזשהו משפט חשוב, שאני חושבת שכדאי להתעכב עליו, את אמרת בעצם איך להתנהל כשלא יודעים, אז בעצם את Mhm. אמרת, אני לא יודעת על זה מספיק, אבל אולי ככה וככה. אז את אומרת שזה יכול זאת אומרת התקשורת הזאת, אני מרגישה שזה מה שאת מתכוונת, התקשורת הזאת להגיד איפה אני יודע או שיודע פחות או יודעת יותר או פחות, זה מה שייתן לי בסוף את הנקודות מולה המראיין או מראיינת? אני אגיד כן, אבל לא רק, אוקיי? כן, אני אעדיף שמישהו יגיד לי, אני לא יודע, מאשר שהוא ינסה ממש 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 כאילו לשכנע אותי שהוא יודע, אבל אני מבינה שהוא לא יודע. זה כאילו בטוח ה-worst case. אבל הרבה פעמים מה שנרצה לראות, ואולי זה יותר נכון לג'וניורים, שבאמת חסר ידע. באמת חסר ידע, כי לא ראיתי עדיין דברים. זה ממש סבבה. אז אנחנו נרצה אולי לעשות משהו כמו אינטואיציה. לבוא ולהגיד, נראה לי שאם עכשיו אני הייתי צריכה להמציא את זה, אז ככה וככה. הרבה פעמים אני יכולה לתת דוגמה, נגיד שוב פעם, מעולמות הדאטאבייסים, שנגיד אנשים לא עד הסוף מכירים, האם יש לוקים או אין לוקים, יש לוק ברמת הדאטאבייס או אין, ואז הם יכולים לבוא ולהגיד, אם זה פיצ'ר של הדאטאבייס, מעולה, אני אשתמש בזה. אם לא, ככה וככה הייתי מממשת את זה בקוד. אני לא יודעת אם זה קיים או לא. אם זה לא קיים, הייתי עושה ככה וככה וככה. מהמם. אני יכולה לתת דוגמה שפעם אחת ראיינתי מישהי שהייתה מאוד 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 צעירה, באמת לא היה לה שום ידע, והמראיין פשוט ממש, כל הרעיון, בעצם סוג של כתב איתה, לואוד בלנסר, זה היה ממש מדהים לראות את זה. היא לא ידעה מה זה לואוד בלנסר, היא לא שמעה על זה מעולם, היא הייתה ממש ממש ג'וניורית, אבל היו לה את כל האינטואיציות הנכונות לבוא וממש לכתוב לואוד בלנסר מאפס בזמן הרעיון, כל הפיצ'רים שחיפשנו לשמוע וכל זה, בלי לדעת. מדהים. אני מקווה שזה עונה על השאלה. אני חושבת שכן, היה לי חשוב באמת, מה עושים כשלא יודעים איך לנהל את זה. אז בשלוש דקות שנשארו לנו, יש פה שאלה לגבי שרטוט ברעיון סיסטם דיזיין. האם אפשר לשרטט באקסל או באיזה תוכנה אחרת? אני לדעתי זה תלוי בחברה ומה הם מציעים, או שנכון? כן, וגם אני חושבת שזה כאילו לא, כאילו אם זה עושה לנו את החיים יותר קלים להתאמן על זה מראש סבבה, אם לא, אני לא חושבת שוב שזה איזשהו כאילו, שזה מה שאנחנו באים לבדוק, כן? מספיק שאני אעשה ריבוע ואחשוב שזה סרבר, זה מספיק טוב. אוקיי. עוד הסבר ככה של דקה על טרייד-אופס, אם את יכולה קצת להתעמק בתוך מה זה טרייד-אופס? אוקיי. מה זה בעצם טרייד-אופים? אז כשאנחנו אומרים דיון טרייד-אופים, וזה גם משהו שאנחנו כן אומרים למועמדים מראש, שיהיה ברעיון, בעצם אין, כשאני אבוא לכתוב ארכיטקטורה, גם בחיים האמיתיים,
אין איזשהו פתרון קסם שהוא טוב לכל המקרים, נכון? אין דאטאבייס אחד שהוא טוב לכל המקרים, כי אז היה רק דאטאבייס אחד. זאת אומרת, לכל דבר יש יתרונות ויש חסרונות. וכשאני שוקלת כמה בחירות, כדאי מאוד שאני אדבר על היתרונות והחסרונות של כל אחד מהפתרונות, ואז אני אגיד, אוקיי, עכשיו אני מנסה למקסם את היכולת ה-X, אז אני אטה יותר לכיוון של דאטאבייס כזה. אבל זה מראה לי גם שלא סתם שלפתי את זה כי סתם אני יותר מכירה את זה, אלא שבאמת יש פה חשיבה, וגם ביום יום זה מה שאנחנו נעשה, זאת אומרת, יש לי באמת, ביום יום אני יכולה להקים כמה דאטאבייסים, זאת אומרת, כמה סוגים של דאטאבייס. בסוף אני צריכה לבחור אחד, ואני צריכה to reason מאוד טוב למה בחרתי דווקא את הדאטאבייס הזה. אז בעצם זה אמורה להיות שיחה די קצרה, שאומרת, הנה האלטרנטיבות, הנה היתרונות, חסרונות של כל אלטרנטיבה, ולמה בחרתי בדרך הזאת. מגניב. אנחנו הגענו ממש ל-1:20, 1:19 דקות, אני לא רוצה לגזול יותר ממה שקבענו את הוובינר הזה מכם. אז תודה לכל מי שהצטרף, אנחנו ממש שמחות להיות כאן, מקוות שזה יעזור, ומי שיש עדיין שאלות, אתם יודעים איך למצוא אותנו בלינקדאין, אם זה שאלות שחשוב לכם לחדד, אנחנו זמינות, מקווה שעזר, והמון המון המון בהצלחה לכולם ברעיונות. עדי, המון תודה על הזמן שלך. תודה לכולם. ביי ביי.